אני מזועזעת. וכמוני הורים נוספים, ובעיקר התלמידות, הבנות שלנו. כך סיפרה אמא למגדלור ניוז, אמא לילדה משכבה בכיתה ז' בחטיבת הביניים. זאת לאחר שהתלמידות והתלמידים השתתפו בסדנת חינוך מיני. בתמונה שצולמה במהלך הסדנה נכתב על הלוח מה בנות רוצות, מה בנים רוצים. ותחתיהם נכתב גם מה הבנים רוצים. הם באו הילדים וכתבו מה הבנות רוצות, מה הבנים רוצים. כתבה ממגזין מגדלור ניוז של אור עקיבא. שערה בחטיבת הביניים, תיאורים מיניים בוטים על לוח הכיתה ותלמידות שמתארות כי התבקשו לכסות את עיניהם כשמולם נמצא בן שנוגע בהם עד שביקשו לעצור. עשו לילדים בגיל 13 בכיתה ז' סדנה לחינוך מיני. שמעתם? אם לתלמידה אומרת, הבת שלי חזרה סוערת, סובלת מבחילות, בוכה ולא רגועה. הנהלת הבית ספר, מדובר בסדנה חיצונית, נקיים שיח עם התלמידים שנכחו במפגש. עוד נמסר, מדובר במקרה חמור מאוד, ששר החינוך הורה על עצירת כל תוכניות גפן. ונערך בירור ותחקיר מעמיק ברמת המחוז והמטה, איך הגיעו לדרכים כאלה ולשיח כזה אסור. מראים בכיתה על הלוח מה הבנים רוצים, מה הבנות רוצות. אם לתלמידה אומרת, הבת שלי חזרה סוערת מאוד, מבולבלת, בוכה בלי הפסקה, וההורים האחרים מזועזעים, שאלה אמא אחת, מה עשיתם בזה? עוררתם להם את הסקרנות? הרי שאתה מראה לילד כאלה דברים, אתה לוקח לו את התמימות. הוא כבר לא תמים יותר, הוא נהיה ערמומי. לקחת מהילד את הכל, לקחת מהילד את מה שהילד באמת צריך. ומה הוא צריך? שלא ייקחו לו את התמימות. כי זה מה שילד, ילד הוא בסך הכל ילד תמים. בגיל מבוגר הוא ידע את זה לבד, מה אתה מחנך אותו לזה? והיא אומרת, גרמתם לילדים להסתכל על בני המין השני כאובייקט, ולעודד תלמידים לצפות בסרטים לא צנועים. זה לא חינוך. ללמד תלמידים איך לעשות כך וכך. סליחה, היא אומרת, זה לא חינוך. להגיד זה בסדר גמור לעשות כך וכך בגיל כזה. לבקש מהם לעבור למעשי, וילדה מכסה את העיניים בבית ספר, וילד אחר חס ושלום נוגע בה. אתם מבינים לאיזה סדום והמורה הם לוקחים את הילדים שלנו? זה לא יגיע לערוץ 12, 13, 14. זה יגיע רק לשיעורי תורה שאנשים פה מזמינים שידברו על זה הרבנים והדרשנים. לא לשלוח את הילדים למקומות האלה. כי אחרי שנעשה תחקיר ותחקיר, כבר הנזק נעשה. כבר נהיה בלגן כבר מזה. תחקיר של השביעי באוקטובר, כבר הלכו 1,400 אנשים. כבר הלכו מעל 500 חיילים. מה יעזור תחקיר? לכתחילה לא עושים את זה. לכתחילה לא שולחים את הילד לשם. שולחים את הבנים לבנים ואת הבנות לבנות. כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. זה בצד אחד, זה בצד השני. ותיקח מרים את כל הנשים, מלמד שהיא לקחה אותם הצידה. ויצאו עם, עם התופים, עם המחולות, גברים לבד, נשים לבד. לשמור על הקדושה. הם רוצים לחלל את הילדים שלנו, אנחנו לא מבינים את זה. אנשים לא קולטים את זה. תורה הם לא רוצים. תורה שמגנה, תורה שמלמדת להיות בן אדם, הם לא רוצים. לא, מה יהיה איתו, מה זה, הוא יגדל, לא יהיה לו עבודה. מי זן הוא מפרנס לכל? מי ששם לך אוכל בפה, גם שם לילד שלך אוכל בפה. איך אתה עושה דבר כזה? שולח אותו? שולח את הבת שלך למקום כזה? תראה מה, תראו מה אמאות פה כותבות. זה לא משרד החינוך, זה משרד הכפירה. לשלוח את הילדים שלנו, התמימים שלנו למקומות כאלה? איפה נשמע דבר כזה? ילד חייב לקבל הגנה ותמיכה מההורים שלו. כי הילד הזה הוא חסר אונים מול הסביבה. העולם מאוד רע בחוץ. העולם מאוד אכזר. ואם ההורים שלו לא יגנו עליו, מי יגן עליו? אם ההורים שלו לא ישמרו אותו מכל החושך שלו בחוץ, מי ישמור אותו?